מבין ששמעת, אבל אתה ראית בעיניים שלך באמת, אתה יכול להגיד לי מה היה שם? איך זה קשור אלינו? כמובן, מיד, אם אתם חדשים בערוץ שלנו, תצאו בפעמון, תירשמו כמנויים, תשאירו תגובה ולייק, כדי לעזור לנו להמשיך לייצר תוכן איכותי חיובי. ברוכים הבאים לערוץ לבן משכם. זה מתן תורה, דבר שבעצם מנקז את כל ההיסטוריה היהודית. ואז אברהם אבינו שהוא מגלה את הקדוש ברוך הוא, יצחק, יעקב, גלות שעם ישראל יורד, כמובן בחירת יוסף, הגלות, ההשתעבדות, יציאת מצרים, 10 המכות, קריעת ים סוף, ובסופו של דבר מגיעים לאותו רגע גדול, מתן תורה. במתן תורה קורה משהו מאוד מאוד מעניין. בעצם תופס מקום אירוע היסטורי. עם ישראל מקבל הגדרה, עם ישראל מקבל, אם תרצו, מציאות, עם ישראל מקבל נקודה, מקבל תכלית, מקבל ייחודיות, מקבל הגדרה. אני עם ישראל. מה אני? אני בחורי ישראל, אומר הקדוש ברוך הוא. אני קיבלתי את התורה. עד היום אנחנו מכירים את זה, עם ישראל, התורה הקדושה. במתן תורה הייתה התגלות של הקדוש ברוך הוא בעצמותו ומהותו פה בעולם הזה הגשמי, דבר שלא קרה מאז ומעולם. זה בעצם הביא למצב של רואים את הנשמע ראשון ואת הנראה. בגלל מעמד בסדר גודל שכזה, העולם השתנה. טבע העולם השתנה. זה שרואים את הנשמע ראשון ואת הנראה היה תולדה של עצם גילוי עצמותו ומהותו של הקדוש ברוך הוא. מה היה כל כך מיוחד בגילוי הזה של הקדוש ברוך הוא שהביא לנס הזה? מה היה כל כך מיוחד בנס הזה? מה השתנה במציאות? אנחנו יודעים שיש מעלה בראייה ויש מעלה בשמיעה. המעלה בראייה היא שמי שרואה משהו מאמינים לו, הוא מאמין לעצמו. אני הייתי ואני ראיתי. מי ששמע לא בהכרח מאמינים לו. שמיעה היא דבר מצוין, אבל יש את המגבלות שלך. אז שמעת, כמו שכל העולם אומר. אז בסדר, אז שמעת. והם לוקחים את זה בפיקרות. לעומת זה, בשמיעה נכון יש מגבלה, אבל יש במעלה שאין בראייה. בראייה מוחשית, אי אפשר להשיג דברים כמו מוח. אפשר להבין שכל, אפשר להבין רוחניות, אפשר להבין משמעות של מילות התפילה, את העוצמה של ניגונים, את העומק של דברי אלוהים חיים, של מאמרים. אפשר להשיג דקויות, רוחניות, ואם תרצו מנטליות, מושגים ורעיונות. לעומת זה בשמיעה כן ניתן להשיג את הדברים האלה. בראייה אנחנו מוגבלים לפרמטר הזה, אבל בשמיעה יש לנו את האפשרות. במילים אחרות, השמיעה יש בה מעלה שאין בראייה. וזה בעצם הנס שקורה במתן תורה. הדברים שאנחנו רגילים לראות, אותם אנחנו שמענו, והדברים שאנחנו רגילים לשמוע, אותם אנחנו ראינו. כלומר, הדברים שאנחנו רגילים לראות עד היום, זה העולם הגדול, העולם היפה, הדברים הצבעוניים, האופנה, המקומות היפים, חול מה שקוראים, האוכל, ביגוד, הסמארטפונים, המחשבים וכן הלאה. מה שאנחנו רגילים לשמוע דברי תורה זה רעיונות מחשבתיים וכן הלאה וכן הלאה. במתן תורה קורה מה שקורה שאנחנו משתנים, העולם משתנה. הדברים שאנחנו רגילים לראות שזה המציאות של העולם הזה על כל פרמטר, על כל הקטגוריות שישנם בתוכו, אנחנו פתאום רק שומעים עליהם. כלומר, מפקפקים בהיותם הם. לעומתם את הדברים שאנחנו רגילים לשמוע, פתאום אנחנו רואים, פתאום הדברים הרבה יותר מהותיים, הרבה יותר משמעותיים, הרבה יותר ממשיים, הרבה יותר קיימים ולגיטימיים בעולם הזה שלנו. וזה הנס שקרה במתן תורה. העולם משתנה, העולם בלשון אלה פתאום נהיה גילוי רצונו של הקדוש ברוך הוא. ראו פה רק דברים חיוביים, ראו מה שרגילים לשמוע. לעומת הדברים השליליים, העולם הזה, מהותו וחומריותו, היה צריכים לבוא ולהוכיח לנו, כאילו ששמענו עליו. לא, זה אמיתי, תאמין לי, זה אמיתי. היה צריך להסביר לנו שהעולם הוא לא פנטזיה, הוא לא דבר שאולי קיים. העולם הוא בעצם דבר מאוד משמעותי שתופס מקום ותופס מציאות, וצריכים לדעת לעבוד איתה. אנחנו מצפים ומייחלים שנקבל כבר את הגילוי האמיתי שבו לא נצטרך לקום שוב בתעלת חייה ונראה את הקדוש ברוך הוא בעצמותו ומהותו. צ'אבס קוצ'אבס, לסרטון הבא. לובן משכם.